שמענו על מני המרצה, מני האומן, החבר, השחקן. אנחנו רוצים לשמוע גם על מני האבא, אופר? אופר? אופר, אופר. שמע, הרי אף אחד לא מכיר את הסיפורים מהצד הזה של מני פאר, מהצד המשפחתי. וזה מני פאר, זה מני, זה לא אבא. זה לא אבא, זה מני. זאת אומרת, זה גם מני וזה גם אבא, אבל זה מני בשורה התחתונה. זה רק מני. רק מני. אוקיי. זה היה בעיקר מני, בטח ובטח בשנים הראשונות כשהיינו קטנים, כמו אפילו קטנים מהבנות שלי. הוא לא ידע באיזה כיתה אנחנו. אני בגימל, מי בהי, מי בזיים, לא היה לו מושג, הארון בגדים של מי, של מה, אין אספות הורים, אפילו למסיבות סיום, גם ו' גם י' ב', לא היה. מה שכן, אני זוכר, האינטראקציה לדעתי הראשונה והאחרונה שלו עם אחת ממערכות החינוך של שלושתנו, אני הייתי בכיתה י', התפרעתי קצת בבית ספר וישעו אותי ועוד שלושה חברים. על המזל, המנהל התקשר ומני ענה לו. שלום, מר פאר, מדבר מנהל של בנך עופר, תקשיב, היה ככה וכך, ומחר ב-8 בבוקר זימנו את כל ההורים לשיחת הבהרה. אז הוא אומר לו, מה, לא הבנתי, הילדים התנהגו לא בסדר ואני צריך לבוא מחר ב-8 בבוקר לבית ספר. אומר לו, כן. אז הוא אומר לו, טוב, אז תשמע, הבית ספר, בוא ניקח את זה, זה המפעל שלך, הבן שלי עובד אצלך במפעל, עוד 3 שנים הוא יהיה בצבא, אם הוא יתנהג לא יפה המפקד יתקשר אליי, ועוד 10 שנים כשהוא יעבוד במשרד והוא יעשה משהו לא בסדר הבוס שלו יתקשר אליי. היה שקט בצד השני, אמר לו, אז זה המפעל שלך ותטפל בעובדים שלך, תודה. אז זה בעצם היה הדבר הראשון והאחרון שהוא היה מעורב בגידול שלנו. אבל אחר כך כשגדלנו, אז גם האחים שלי וגם אני כבר נהיינו חברים. זאת אומרת, היה ממש חבר, אני יכול להעיד על עצמי, הוא היה החבר הכי טוב שלי. עם טיפים, כל מה שכלול כבר, אתה יודע, זה סוג של אבא, אבל כשהיינו קטנים פחות היה אבא, כשהוא היה, זאת אומרת, לא היה לו זמן. אז מאוד מאוד קשה, רצו המון המון בארץ, אבל כשהוא היה, הוא היה 200% אבא. אבל בגדול, זאת אומרת, מני פאר שאתם ומי שמכיר מכיר, לא היה שונה ממני פאר שלנו. היינו רואים אותו בתחתונים יותר מכם, אבל זה היה אותו מני פאר. מגיע שלב של נכדים, נכדות בהמשך, ופתאום, אתה יודע, נגלה עליו עולם חדש, איך הוא קיבל את זה? איך הוא היה כסבא? הפתעה. לכל מי שמכיר אותו, אני זוכר כשעמית הייתה בת 3, באתי, זאת אומרת, היינו הרבה אצל ההורים, ובאתי לה באיזה יום, לא זוכר מה בדיוק הפיל לי את האסימון, אבל אמרתי לו, תגיד, יא בן זו, 30 ומשהו שנה אנחנו ביחד, היא 3 שנים קיבלה פי 5 ממני, איפה כל ה... אז בתור סבא אני חושב שהוא עשה תיקון גם לעצמו ובעיקר לנכדות ולנכדים האחרים, והוא היה סבא מדהים. אז עמית קיבלה משהו מהכישורים של מני, סבא מני, בוא נראה מה בדיוק. אוקיי. כאילו תמיד הייתי מעורבת בדברים שהוא עושה, תמיד הייתי יודעת, לא הייתי כזה באיזשהו מקום בצד, תמיד הייתי מעורבת. הוא עשה כל כך הרבה דברים שאין משהו אחד שבאמת מייחד אותו, אז כאילו זה, ואני חושבת שזה מדהים, כי אפשר להגיד שם של מישהו, להגיד הוא זמר, הוא שחקן, והוא באמת עשה כל כך הרבה דברים בחיים שלו שאנשים העריכו ותרם הרבה כאילו לחברה. ראו פה את הקוס הקטנה, כן. עמית, כן, עמית קיבלה, אני חושבת, את היכולת ואת האהבה של מני לדבר. ואני חושב שהיא הייתה היחידה שהצליחה להשתיק אותו, לא בכוח, פשוט בלדבר יותר מהר, יותר חזק ויותר בכמות ממנו, והוא היה פשוט נשאר
ספיצ'לס, וזה לא קרה הרבה, אתם סטודנטים מכירים, זאת אומרת, סיפור גורר סיפור גורר סיפור, אני חושב שהיחידה שהייתה יכולה לעשות לו קאט. עופר, תודה רבה. תודה לכם. אנחנו שמחים שהגעתם. גם כן, רוצה באמת להגיד תודה, זה לא האמנתי שאני אתרגש ככה, זה באמת מאוד מאוד מחמם את הלב, וכיף לראות שאתם אוהבים, זוכרים, מעריכים. תודה רבה.